אז במסגרת פרויקט רביולי צריך גם לעשות איזשהו צלחות. אז ככה, קודם כל נכין חמאת בזיליקום, ואחר כך נבשל לרביולי מסקרפונה עם פירה וסלמון, ואחרי זה נתגן את זה בחמאת בזיליקום ולדרך. טוב, יש לי פה זר של בזיליקום, צריך לברור ממנו עלים, כי יש עלים שהם קצת השחירו, וחמאה, לא, זה לא פרסומת, פשוט החמאה היא הכי מועדפת עליי. החמאה הזאת היא חמאה רכה. למה היא רכה? כי יש בה שמן. חוץ מהחמאה יש שמן, וזה מה שמשאיר אותה ברכותה. עכשיו, למה אני רוצה חמאה רכה? כיוון שאני רוצה, לא רוצה לחמם אותה, אני רוצה פשוט ישר לעבוד איתה. אוקיי? זהו. אני לא רוצה לפרק לה את המרכיבים, כי אם אני אחמם אותה, אני אתחיל לפרק את המרכיבים, ואז זה לא יהיה מה שאני רוצה. יפה. אז לשטוף את הזר, להפריד עלים, לייבש, לקצוץ ולערבב. צ'או. טוב, לאחר שטיפה, צריך לחתוך את העלים. את העלים האלה אני מסדר במערום יפה, כי אני רוצה חוטים ולא איזשהו כיסוח לא מסודר של העלים האלה. עכשיו כמובן שאני לא צריך את כל העלים, כי זאת כמות גדולה. מה שאני אעשה אחר כך, מאלה שישארו או הנותרים נקרא להם, אני אעשה מזה שמן בזיליקום. זאת חמאת בזיליקום, נעשה שמן בזיליקום. הסכין שלי ישנם קיפול קטן, לא לוחץ יותר מדי, אני לא רוצה לגרום להם לקמול. זהו, את הריבולים כמובן שאני לא רוצה. נעשה עוד מחזור אחד כזה, אחד או שניים, נראה בהתאם לחמאה. זהו, ניפגש. עכשיו נעביר את החמאה. עד טיפת החמאה האחרונה. טוב, חשבתי שזה לא יהיה כתוב, אבל כנראה שבגלל שזאת חמאה מיובאת, אז רמאות לא כל כך מתאים להם, אז כתוב ככה: רכיבים, חמאה 70.6%, שמנת מפוסטרת מים, פסיק מים, כלומר גם מים, קנולה 25.7%. תרבית לקטית מלח 0.9, לעומת חמאה ישראלית. מה אנחנו כותבים פה? כולסטרול 243 ופה כולסטרול 141. נתרן פה 8%, זה בגלל שאין פה מלח, אלה לא מלח, וכאן לעומת זאת 360 מיליגרם. אוקיי, ידוע, היא מלוכה בצורה קלה. בגלל זה אני גם משתמש במעבר הזה שהיא רכה, כי יש חמאות אחרות שהן גם רכות, אבל אין בהן מלח. אוקיי, עכשיו אני אלוש את זה בעדינות ומח את זה ביחד עם החמאה, ניצור חמאת בזיליקום. אני לא שם מלח כמובן, כבר יש, ושום תוסף אחר. אוקיי?
זהו. נפגש שנגמור לשחק. טוב. מאיפה שהוא יצא, לשם יחזור. נשים אותו רק אחרי זה קצת להצטנן, שיתגבש מעט. שהרי לא ישתמש בכל החמאה, יש שני רביולי קטנים חמודים שאני הולך לחלוט מים עבורם ולהכין אותם. יפה. זהו, חמאת הזיגון למקרר, ועכשיו תור העלים להפוך לשמן בזיגון. טוב, נכין עכשיו שמן. אני צריך קוקנולה, אני לא שם שמן זית. זאת אומרת שאני רוצה טעם של בזיליקום ולא טעם של זית. אין טעם להרבה. אני קודם שם את השמן ואחרי זה את העלים. כמו שאני תמיד אומר, עלים וברזל לא הולכים ביחד, עלי בזיליקום. הם משחירים. זהו. אחרי שאני אתחן את זה כיאות, אני אסנן את זה סינון מאוד מאוד דק, כי אני רוצה שמן נקי. לא רוצה שמן עם מלים. עד שהתחלנו אותה לחלוטין. היות ואני הולך לסנן סינון מאוד עדין, אז אני אשתמש גם במסננת יותר גסה בהרבה, אבל עדיין היא עדינה. מה שאני עושה, אני עושה לי משפך. סליחה, יש לי משפך, חרוט. אוקיי. חרוט. שאני תוחב אותו לתוך החור של המשפך בצורה כזאת, וזה הסינון העדין. הסינון הגס יעבור דרך המסננת הזאת. זרזיף, זה השמן המסונן. ייקח זמן וזה יסנן אותו. ומלמעלה אנחנו רואים את כל העלים שנשארו. זה העלים שאני לא רוצה שיופיעו בשמן. מסתבר שהסינון לא מספיק, נותח עוד מסננת עוד יותר עדינה, ונסנן בתוכה, ואחרי זה ננקה את, את נפת המשי המגולגלת, ונחזור על הסינון העדין. בינתיים המים לחליטת הרביולי רותחים, אז נטפל קודם בזה. ראשית אני אצוק מעט שמן לתוך המחבת, כי אחרי זה אני אוסיף חמאה, אני לא רוצה לעשות יותר מדי פה אמבטיות. אני אפילו לא מדליק את זה כרגע. מים שלי רותחים, אני יכול לשים ברוויולי. אני מנמיך את העוצמה של המים, כי אני לא צריך שהמים יבעבעו. הם מספיק חמים בשביל לקלוט את הרוויולי. עכשיו יש לי פה שניים. אני שם שלושה, אבל שניים אותו דבר. זה בלחיצה ידנית, לא בוואקום. בעצם שניהם בוואקום, טעות שלי, סליחה. שניהם בוואקום. מי שלא יודע על מה אני מדבר, להסתכל על הסרטים שלי. אוקיי, זה פשוט קוטר יותר גדול. אני לא רוצה שבעבע, על מנת לא להקפיץ את הרביולי ולקרוע אותו. כי הבצק שלו עדין. האש דולקת, זה בסדר.
נדיק פה את האש על חום נמוך, מכאן ישר לתוך השמן. טוב, כיוון שזה היה כפור עד שזה יתבשל, כאן יש לי את הסינון העדין יותר, ועכשיו אני אעביר את זה למסננת שנתקעה לי קודם בגלל הפציצים האלה. עדיין יכולה להתקע כי היא הרבה יותר עדינה. למה אני עושה את זה? מכיוון שאני רוצה שמן שקוף. כי אם אני רוצה להגיש רביולי ולשים על התחתית, על הצלחת, טיפה יפה של שמן בזיליקום, אני צריך שזה יהיה שקוף ולא מלא בפתיתים. נהפוך את הכיוון של הרביולי, גם שהצד העליון יקבל חום. אני מריח כבר את הסלמון בתוך המים, זה לא שזה נפרץ, אבל בכל זאת חודר דרך הבצק, וזה אומר שהוא מוכן. מה שאני אעשה עכשיו, נשים אותו בצד, עד שזה יתלהט, יתחמם, לא יתלהט, המחבת עם השמן, זה יישב במים, אחרי זה נסנן אותו. חם. כשאני אדיד, זה חם, מה זאת אומרת חם? בטח שחם. טוב, ניתן לזה להתחמם. מה שטוב בשמן מטובל, לא משנה אם זה בזיליקום או כל שמן אחר, זה מריחים את השמן כאשר הוא חם. גם שמן זית, נכון. טוב, כשאני מסתכל מול האור אני רואה ביבוע, מהזמן. נוציא את הרביולי. אני לא רוצה להוציא אותו כשהמחבת אש, אפשר לראות למה עירחתי, כי הוא התבקע. לא, לא. לא אשחק איתו הרבה. אם אני ארצה מלמעלה, אני פשוט אטה על הצד, אקח כפית ונשפוך על זה שמן. גם זה קורה, שמתבקע. כמו שאמרת, אני לא הולך לשחק עם להפוך אותם. יש לי פה חמאה, אותה חמאה, אבל בלי הבזיליקום. נוסיף מעט חמאה, גם לצנן את השמן, וגם קצת לעבות אותו. נניח את החום. האם בבית צריך לשחק ככה כאשר מכינים לכלל האנשים רביולי? לא. אבל רביולי מורכב כזה גם לא קונים הביתה. מדוע? כי הוא מאוד מאוד יקר. הוא יכול לעלות קרוב לשתי ספרות כל יחידה אחת. כן, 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 כן. חומרים מאוד מאוד יקרים, עבודה מאוד מאוד ארוכה. לא להיבהל מכמות השמן, יהיה עוד יותר. זמן הצלחות הגיע. רביולי אחד. רביולי שני. נהפוך אותו לשירות התחתית ככה, ועכשיו נשים פרמג'ן. אז זהו שלא. מדוע לא? כי יש פה מסקרפונה, יש פה טעמים, ואני לא רוצה לשים גבינה שהיא מאוד מאוד דומיננטית והיא תשנה לי את הטעמים. אוקיי?
מה נשים פה? בדיוק, חמאה. זוכרים? בדיוק, יפה. נשים כאן מעט חמאה. להתנהג יפה בבקשה. גם כאן. וגם על הטוסיק. זהו. הרי לכם רביולי פירה בצל מטוגן כבסיס, עליו מסקרפונה עם סלמון מאושן בחום ומתפורר, ועירית קצוצה. כשידרשו מכם 60-70 שקל על מנה, תבינו למה, אם תמצאו את זה. אז שיהיה לכם ערב נפלא. אתם רוצים לראות איך זה נראה? צודקים, באמת, באמת צודקים. ובפרט שאני גם מדבר לעצמי, אז הכל בסדר. לפרוס את הסלמון הגדול, הרביולי הגדול, בעדינות. כן, כן, בעדינות. הרי הוא בפניכם. אוקיי. פירה, כאן. סלמון, כאן. גבינה, בפנים. ביי.